הגעתי לכנסת כדי לעזור לכמה שיותר אנשים ולנסות לסייע בפניות של הציבור העולות מהשטח. שמעתי אתמול סיפור קצר שתפס אותי והשתף. כשחבר הכנסת גפני נכנס לכנסת לפני 30 שנה כמדומני, הוא הלך לשיחה אצל הרב שח, שאמר לו, אם תספר לי שהבאת עוד 50 מיליון או 100 מיליון לישיבות ולמוסדות, אני לא מבין בזה, לא מבין בכסף. ולא אבין מה אתה אומר לי, אבל אם תספר לי שהייתה אישה אלמנה והיו לה בעיות בארנונה ועזרת לה, בזה אני מבין. אני פונה לציבור, אני כאן עבורכם. אני רוצה שמי שבציבור ששומע אותי כעת ייקח דף ועט וירשום את המספר האישי שלי. מספרי הוא 054-585-2404. מספרו של העוזר האישי שלי נריה 052-341-4391. מספר הלשכה שלי בכנסת 1210. מספר הטלפון בלשכה 026408166. אני כבר מסיים. אם אני לא עונה, כמובן אפשר לשלוח וואטסאפ, אני אשתדל לענות בהקדם. אגב, ממש לא משנה אם הצבעתם עבורי, אני לא מבקש תמיכה של אף אחד. אני רוצה לעזור לכם ללא תנאי. תודה.